שיבר באתר לוויליאמס, מסתיים פי שלושה פנויה, סוסה בינתיים רץ, חצי מרחק זה לא טוב, יאנג, בתוך היעל הלבן, מייקל יאנג. איזה מהירות הוא רץ את המגרש שיפתח סיב למלך הסלים של הפועל באר שבע עונה טי.ג'יי וויליאמס קצת יותר מ-19 למשחק 50 בליגה בינתיים יאנג לעוד שלושה לא רק סבבה בשביל שהייתה מברנדו שבינתיים היה יכול למצוא את הדרך לסל אבל יאנג עושה את זה לא פחות טוב ומייקל יאנג רק דיברנו עליו יאן, רועד, אין צעדים, אין גם עבירה. יאן הולך לסל, מייקל יאן. רק דיברנו על שחקן.